אני רוצה להגיד כמה מילים על שירתה ועל יצירתה של רחלי אברהם איתן, חלי אברהם איתן. חלי אברהם איתן מתרוצצות שתי הוויות חיים בתוכה. בכל אופן, כך עולה מתוך השירים. מצד אחד, היא נוהה אחר הממסדים והסדר האישי והציבורי חשוב לה מאוד. זוגיות, משפחה, עבודה, אקדמיה, עריכת כתב העת שבילים, ביד רמה. הקיצור, אשת ארגון. אבל מן הצד האחר, היא כמהה לחופש ולשחרור. להוץ בפתוח, כמו שכותב סמך יזהר בסיפורו היפה הנמלט. ובמקרה של חלי, לעוף בפתוח. השחרור הוא שחור, אתם יכולים לראות אותו כאן, הוא גא וחופשי. אתם יכולים לראות זאת על עטיפת ספרה. במתח שבין שני הכתבים הללו, במשרעת הזאת, מצויה שירתה של חלי אברהם איתן. יש מצד אחד רצון שהסדר יהיה על כנו. או אם לדייק, להשיב את הסדר לכנו. זאת מחד גיסה. ומאידך גיסה, לפרוח ולברוח ולחיות חופשייה עם הטבע. יש הרבה צמחים וציפורים המצויים בשירתה, ואושר באלף של בדידות היחידה עם עצמה בעולמה הסודי. אני אוהב את שירת חלי, רחלי, דווקא כשהיא ישירה מאוד, דוגרית. למשל, בשיר הבא מתוך השער, שירים לאקס, לאקס, בספר שירת השחרור. אקרא לכם את השיר הקצר, בשפת הכסף. אדבר איתך בשפתך, במילים של כסף. כספת מלאה הייתה לידך כל השנים, ובחגלון לבך המפתח נותר על מדף הרוח העליון, מעל לרוח הנמוכה העיקשת. עכשיו אתה מאשים באובדן הקשת, ואת אושרי דן בחמס לבך בלי בושת. רגע. מצד אחד, היא מנסה לאחד ולאחות את הקרעים ולקרב רחוקים. יש לה שער מעניין ויפה בספר שעוסק באחים ובאחיות שלה. ועם זאת, לשיאה מבחינתי, היא מגיעה בשירי היחידה שלה, ובעיקר בשירי הילדות. ושיא השיאים הוא המחזור כשורש רחוק מן המים. מחזור ילדות רגיש ויפה, הנה לפניכם. כשורש רחוק מן המים. יש לו מוטו, דמיתי לקעת נדבר. כן? זה מתוך תהילים קופפת, לא ציפור מקראית, לא ברור עד היום איזו. זה הולך ככה. כשורש רחוק מן המים. ילדות בשורש בדילות. כשורש רחוק מן המים. תבולה בנהר מלנכוליה, בתוגת מבט כלואה. כלואה בטבעת משפחתית, ורוח זמר בתיבת תהודה שתוק. טלטלים שהשתובבו ברוח, בשמש ובכל החם, נגוזו ביד חרוצה, חרצה ילדות ברגע נמהר, אחד אחד נשרו, והדמעות כטיפות בערימת שיבולים לאחר הגשם. ולא היה נוחם לנפשה המתפלשת בטלטלים המושלכים ונערמים. בין אופעי זית יונקת אגודל ימינה, ומבטה כציפור אל התחלת המרגיעה. בחייה קלו בסוהר ליבה. שתיים. הייתי משוטטת אחר הירח, כשובל אור הנשרח אחריו, וחושיי מתערפלים, נמוגים כענן. מוטת ידיי פרוסות כציפור במעופה, בכניעה
לחופה המתקהה בלב ההוויה. וקרן אחרונה של שמש, רכה, יורדת אל אופק ההר. ילדה בתוך ילדה, משקיפה אל ראותה, מצמצמת אישונים מול שלל נצנוצי האורות. אל תוך חשכת עולם, מרחיקה עצמה מבריות סורטות בליבה תלמים. משוטטת עם צילה על גבעה והר, לעת שחר חומקה מן הבית להסתופף בחק שמש, פושטת קטונת אפלה, חובשת מצנפת אור, אור באלף, וצל כעוגתו של חוני מגן לאורה. שלוש, הרים כדונג נמסו בערפילי אור, ילדה בשבילי כפר, כגבעול לפרח לוגמת מכוחות, וטעם שחר במחיריה, אור זרוע לה ושמחת יקום, משככת יגו נצחי, פרפר חולף, מקרטע בכנפו השבורה, כמוהו תפרוס ידיה לרחף, להינתק מקרקע מריבה ומהתקדשות אחים, מחרפת, חורפת ליבה, הקופה כקעת בליל קר. גם בספר הילדים שהוציאה על שני נכדיה, האחד מתגורר בארצות הברית, ואילו האחר חי בישראל, כפי ששמענו, היא מנסה לקרב רחוקים ולשמור על הממסדים הקיימים. כלומר, שוב, על הסדר האישי והסדר הציבורי, ובכלל על הסדר הכללי. במקרה זה היא מבקשת לאחד את המשפחה הגדולה, וכי יחידה פועלת בעולם יצירתית ואינטנסיבית, ובעלת יכולת ארגון, היא קמה ועושה מעשה ומפגישה את כל המשפחה. גם אם היא נאלצת לחצות בשל כך ימים ואוקיינוסים, ממש כציפור נוד, שחרורית שכמותה. חלי היקרה, אני מאחל לך עוד הרבה שנות כתיבה פוריה, שירים וספרי ילדים, ובעיקר נחת מן המשפחה והנכדים, וכמובן, פרסים ספרותיים והוקרות רבות, את ראויה להם. תודה רבה.